אנחנו צריכים לדעת יסוד גדול, שמתי שמקיימים מצווה, אין שכר בעולם הזה על המצווה. המצווה היא כל כך גדולה והשכר הוא כל כך גדול, שאין אף דבר גשמי שיכול לתת שכר על הכוח של המצווה. אז המצוות, השכר הוא בעולם הבא. בעולם הזה אין שכר על אף מצווה שאדם עושה, חוץ מצוות מסוימות שהתורה הקדושה מבטיחה שכר בעולם הזה. אם כך, כל המצוות שאדם מקיים, איך הוא מקבל עליהם שכר ואיך הוא יכול לחיות בעולם הזה, ממה הוא יונק את הכוח של ההצלחה, של הברכה בעולם הזה, אז צריך לפרש ולומר שההשתוקקות של האדם לקיים מצוות, על ההשתוקקות אדם מקבל שכר בעולם הזה. על המעשה של המצווה עצמה אין שכר בעולם הזה. אבל על ההשתוקקות, שאדם משתוקק ואדם עשה בהשתוקקות גדולה את המצווה, על זה יש לו שכר בעולם הזה. או על מצוות שאדם לא חייב לקיים, ואדם הולך ומקיים את המצוות, הוא מקבל עליהם שכר בעולם הזה גם. וכך ידוע מה שהתורה הקדושה אומרת. קדוש ברוך הוא פרשת השבוע אומר, ויאמר השם אל אברהם לכך מארצך. קדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו ללכת. והתורה הקדושה ממשיכה אחרי כן ואומרת, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. הרי פשוט שאברהם קיים את זה. למה התורה אומרת לנו, מספרת לנו, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם? הרי פשוט שאברהם אבינו הלך ועשה את רצון השם. אז למה שוב התורה מספרת שאברהם הלך כאשר דיבר אליו השם? אלא התשובה היא כך. אברהם אבינו, מתי שהשם אמר לו ללכת מארצו, ממולדתו, אברהם אבינו נשאר בהתלהבות וברצון חזק לקיים את המצווה עד שהוא עשה את זה בדיוק כמו שהשם ציווה אותו. ההתלהבות הייתה גדולה וחזקה ביותר. לכן התורה באה ומספרת לנו שוב, וילך אברהם כאשר דיבר עליו השם בהתלהבות גדולה ובחמימות, כמו ברגע הראשון שהשם אמר לו לך לך, והוא התלהב והיה חזק והיה שמח, ככה הוא הלך בהתלהבות והשתוקקות גדולה. ומתי שאדם משתוקק על מצווה, אז יש לאדם שכר בעולם הזה. וכך גם אנחנו רואים מה שהתורה הקדושה שאומרת לנו, שמתי שהקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם אבינו לעשות ברית מילה ליצחק, אז התורה הקדושה אומרת, וימל אברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים. אז המפרשים שואלים, למה כתוב בן שמונת ימים? היה צריך לומר, וימל אברהם את יצחק בנו בן שמונה ימים. מה זה שמונת ימים? אלא המפרשים מתרצים ואומרים כך, בן שמונת ימים, כל יום אברהם מהשמונה ימים הרגיש כמו היום הראשון שהשם ציווה אותו לקיים את הברית מילה. כל יום מהשמונה ימים, שמונת ימים, כל יום מהשמונה ימים אברהם היה בהשתוקקות ובדבקות וברצון ובחיקה, ורצה לעשות את זה בהתלהבות גדולה כמו ביום הראשון שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו ללכת ולעשות את הברית מילה. לכן אדם צריך לדעת על ההשתוקקות, שאדם משתוקק בעולם הזה יש לאדם שכר בעולם הזה. אבל זה הדבר שנותן לאדם שכר. וכך ידוע מה שהתורה הקדושה מספרת לנו. תורה הקדושה מספרת על איזה אדם שרצה ללכת לעשות עבירה עם איזה אישה, והאישה הזאת דרשה הרבה כסף תמורת העבירה. הלך אותו אדם לעשות איתה עבירה, רגע לפני העבירה הציצית הפכה על פניו, הוא ראה את הציצית והוא מיד קפץ מהמיטה ולא רצה לחטוא. אז צריך לבאר למה התורה הקדושה, מה העניין שהתורה מדגישה הציצית הפכה על פניו, אלא אם זה היה מצווה אחרת, אין שכר בעולם הזה. והמצווה לא הייתה עומדת עליו להגן ולטפוח על פניו שינצל מהחטא. אלא משום שמצווה ציצית זה מצווה שאדם לא חייב לקיים. אדם שמקיים מצווה ציצית זה אדם שהוא הולך ולובש תלית עם ארבע כנפות, והוא הולך ומקיים את זה. משום שזה מצווה שלא חייב לקיים, אז הכוח של המצווה כל כך גדול שעומד עם האדם ונותן שכר לאדם גם בעולם הזה. אז מה היה השכר של אותו אדם? את המצווה ציצית שהוא לא חייב לקיים. והוא קיים, עמדה איתו המצווה של הציצית להציל אותו מעבירה. אם כך צריך לדעת יסוד גדול, מתי שאדם משתוקק למצווה ועושה את המצווה בשמחה ומתלהב מהמצווה ונמצא בחמימות של המצווה, יש לו שכר בעולם הזה. ולכן היצר הרע מה עושה? נלחם בכל הכוח לקרר את האדם, שאדם לא יעשה מצוות בחמימות, שאדם לא יעשה מצוות בהתלהבות. כי אם האדם עושה מצווה בהתלהבות, אין לו שכר בעולם הזה. היצר הרע רוצה שהמצוות יהיו בלי התלהבות, בלי חמימות, בלי ריתך דאורייתא. כי אם יש ריתך דאורייתא, יש שכר בעולם הזה. לכן כל אחד מחויב ומצווה בכל כוחו לעשות השתתלות, השתוקקות גדולה, לקיים את המצוות בחמימות. כי מצווה שעושים אותה בהתלהבות ובחמימות, יש עליה שכר בעולם הזה. אנחנו...